צהריים טובים לצופי ערוץ הספורט. הליגה הלאומית בכדורגל, המחזור ה-23, אצטדיון לויטה בכפר סבא, הפועל כפר סבא מארחת את הפועל עכו, קרצ'יון. הכדור של רוזן, עדיין רוזן, עדיין רוזן, הולך לשער ליד העמוד. איבוד כדור של חזות באזור המסוכן, הנה היציאה של עכו קדימה, קרם הרשיד, כדור בין שניים, זו ההזדמנות של עכו לעקוץ, וזה לא נכנס! איזו החמצה של זי אחמד, שני שחקנים לבד! כדור ענק של הרשיד, ואחמד מחמיץ שער בטוח. היה חייב לפרגן בכדור רוחב לשני שחקנים. פותח את המשחק ימינה לקארם הרשיד. הנה החפיפה של ניסנבאום. מה עושה הרשיד? עדיין הרשיד. הולך לשער! החוצה! עדיין טפר. כדור שלו, כדור עומק גדול לפושה. זאת ההזדמנות של עכו. פושה לשער! ירידה גדולה של בקר! הכדור של חזות. יציאה טובה של כפר סבא קדימה. הכדור על הרגל של רוחנה, כדור בין שניים לטוריאל בתוך הרחבה, טוריאל! הצלה ענקית של רזי אבו חמדן. יש לו רגל שמאל טובה, מסובב את הכדור! רזי אבו חמדן עם הצלה ענקית, עוד הזדמנות בתוך הרחבה והכדור מורחק. כדור שוער ארוך קדימה. הכדור מגיע טוב מאוד לטוריאל. טוריאל יכול לעבור, עובר, עדיין טוריאל, הולך לשער! יופי של הצלה של רזי אבו חמדן. יש טענה לנגיעת יד, אומר עזר השופט, בתוך הרחבה. הכדור של עכו, סתיו טוריאל במשחק טוב, אבל באמת יש כאן מצ'אפ מאוד מאוד מעניין בין השניים הללו. רוזן, עדיין רוזן, טוריאל רוצה את הכדור, הכדור בקו לשור. שור עם כדור עומק, רוחנה לא בנבדל, רוחנה בתוך הרחבה, זאת ההזדמנות, שער! 1-0 כפר סבא! אליאן רוחנה, דקה 66! יופי של התקפה של הפועל כפר סבא, כמה חכם רוחנה! וזהו, הפועל כפר סבא 1, הפועל עכו 0, ניצחון ליגה שלישי ברציפות להפועל כפר סבא.